טוב חבר'ה, זה אצטדיון ומבלי, אנחנו נמצאים כרגע באצטדיון ומבלי. האצטדיון הכי מפואר בעולם. אסור פה לצלם, קיבלנו איסור, רק שלא עשו לנו סיפור. אבל אנחנו מצלמים, כי אנחנו ישראלים ואנחנו מניאקים. הנה אבי גנני החרבנה. ישראליה, שואלת זה תאי צפייה, קוראים באמצע. איציק. כאילו נמצא. זה שזמן, חבל הזמן משהו. אתה לא יודע עוד כמה שיפה יצא. ראית מה זה שם? תאי צפייה, אתה ראית באמצע? באמצע. כן, זה מה? זה לא כמה עולה כסף? איפה אתה רואה את הצפייה? באמצע, הנה, באמצע. איציק. אתה רואה את הבטון שם? זה ככה, צלם גם אותי, אתה לא נוגע בכלום, רק מחזיק, מעביר. זה עכשיו מצלם? זה מצלם? עשרות אלפים של פאונדים שלהם. טוב חבר'ה, זה אצטדיון ומבלי. הגענו היום אחת צהריים ללונדון, וזה מגיע נחמד מאוד. אצטדיון מדהים, באמת, אפילו שאני לא כל כך אוהב כדורגל, אבל אני כולי עמום ונפעם למראה מהאצטדיון הזה. אצטדיון ממש יפה, באמת, כל הלב. לאט. ציין את החבר'ה פה מנצרת. לא באותי? כן, זה במסרדה, אתה יודע. כמה זמן יש לך במסרדה? שעה וחצי אתה יכול לעשות. וואי. הנה מיסו גנני. לאט. תסתכל פה. תסתכל צלם אותי כאן. רגע. לאט, כן. זה אצטדיון מדהים, אין מה להגיד, אין בין מילים. לא צלם אותי ככה. תראה אותנו. פיליפ. לך תעשה סלטה.